שלום לכם. התכנסנו כאן היום לדון בפורום אנרגיה חלופית. שמה של הסדרה בת ששת הפרקים יהיה המלחמה בראי האנרגיה, ישראל בעין הסערה. בעוד 40 שנה מתרוקנים מאגרי הנפט בעולם. עובדה זו מולידה את הצורך במאבק על שאריות האנרגיה או על אנרגיות חלופיות. למילה אנרגיות חלופיות יש לנו שלוש מקבילות אנגליות שתוזכרנה בהמשך המפגש. למשל, אנחנו יכולים לקרוא לו renewable energies, אנרגיות מתחדשות, או sustainable energies, אנרגיות בנות קיימה, ברות קיימה, או alternative energies, אנרגיות חלופיות. שלושת האנרגיות שמתארות את הכינויים האנגליים האלה הם אנרגיית השמש, שבאמצעותה ניתן להפיק חשמל וחום, אנרגיית הרוח, שבאמצעותה ניתן להפיק חשמל, ואנרגיית המים, שכאמור גם באמצעותה ניתן להפיק חשמל. ישראל מצויה בעל כורחה בעין הסערה, בגלל מיקומה הגיאופיזי כאן במזרח התיכון. הסדרה תכלול כאמור שישה פרקי רעיונות עם מומחים, ותעסוק בתחומים הבאים. המפגש הראשון יהיה אקולוגיה ופגיעתה. במפגש זה נדבר על אפקט החממה, על החור באוזון, תחמוצות חנקן, המסת קרחוני הקוטב, עליית הימים, עלייה במספר אסונות הטבע, הטייפונים, הציקלונים, שיטפונות, אל ניניו וכך הלאה. בפרק הבא נדבר על מאגרי הנפט העולמיים, ההולכים ומתקלים, הולכים ומתמעטים. שם ניתן תמונת מצב עולמית על משק הנפט למשפחותיו השונות. בהמשך נדבר על מקורות אנרגיה חלופיים, ושם נדבר על הגרעין, החלום ושברו. היה לנו פעם חלום על אנרגיה גרעינית, על ביודלק, כנראה גם כאן החלום ושברו. נדבר על מקורות הידרואלקטריים, על הבעייתיות שלהם, על חשמל מגלי ים, על חשמל מרוח, בחוף, בים, על שמש, אנרגיה תרמואלקטרית, שמש כאנרגיה פוטו-וולטאית, על מים גיאותרמיים, אנרגיה גיאותרמית שמגיעה ממעבה האדמה. פרק רב ומגוון של מקורות אנרגיה חלופיים. לבסוף נדבר על החזון והגשמתו, נקדיש לכך שני פרקים. ניתן תמונת מצב עולמית, ה-state of the art, בכל אחד ממקורות האנרגיה החלופיים האלה. עמי כאן באולפן, בחיפה, שלושה מומחים בעלי שם, איש בתחומו, שישפכו אור על נושא המפגש הראשון, האקולוגיה ופגיעתה. אני שמח להציג את המרואיינים לפי סדר ישיבתם. ראשון יהיה פרופסור מוטי שכטר. שלום מוטי. שלום. מוטי יליד תל אביב, הוא דור שביעי בארץ, הוא בוגר בית הספר החקלאי כדורי, הוא בעל תואר BSc מאוניברסיטת יוסטון בטקסס, בהצטיינות יתרה בכלכלה חקלאית. הוא קיבל את תואר הדוקטור מ-Iowa State University ב-1968. הוא כיהן כמרצה וכמרצה בכיר בטכניון, בפקולטה להנדסת תעשייה וניהול, בשנים 68 עד 77. ומ-1978 הוא מכהן כפרופסור חבר ופרופסור מן המניין, בחוג לכלכלה באוניברסיטת חיפה. הוא מילא שורה של תפקידים באוניברסיטת חיפה, הוא היה ראש החוג לכלכלה, יושב ראש ארגון הסגל האקדמי, הדקן למחקר ורקטור. בשנים 2000 עד 2005 כיהן מוטי כנשיא המכללה האקדמית תל חי, ולאחר מכן חזר לאוניברסיטה, בה הוא מכהן כיום כראש החוג לניהול משאבי טבע וסביבה, בבית הספר לניהול של האוניברסיטה, שהיה בין מייסדיו לפני 8 שנים. ב-1985 הקים פרופסור שכטר את המרכז לחקר משאבי טבע וסביבה באוניברסיטה, והוא עומד בראשו מאז היווסדו. מחקריו עוסקים בהיבטים הכלכליים של איכות הסביבה, כמו זיהום אוויר, איכות מים, שטחים פתוחים, שימור הטבע והנוף, ושל ניצול משאבי טבע כמו מים ואנרגיה. הוא היה חלוץ במחקר והוראה בתחומים האלה בישראל, והחל לעסוק בהם כבר בתחילת שנות ה-70, קודם בטכניון ולאחר מכן באוניברסיטה. זהו חברנו מוטי שכטר, פרופסור מוטי שכטר. נעבור לפי סדר הישיבה לאורח השני עם הפן התעשייתי יותר, להבדיל מן הפן האקדמי של השניים האחרים. אני רוצה להציג, או שמח להציג, את מר עמי אלעזרי.
אמי הוא מומחה אנרגיה בינלאומי עם התמחות באנרגיה סולארית פוטו-וולטאית. אמי הוא בעל מספר פטנטים בינלאומיים בתחום, הוא מרצה מבוקש בארץ ובעולם, הוא נשיא ומנכ״ל של חברת מילניום אלקטריק שחשמלה בארץ מספר יישובים באנרגיה סולארית, את מצפה קליל, את חוות האלפקות בדרום, בנגב, את סוכה במדבר ואת כביש חוצי ישראל. מילניום מקימה כיום תחנות כוח סולריות בקוריאה בהספק של 24 מגוואט, הספק גדול, באיטליה בהספק של 10 מגוואט, ביוון ובספרד. עמי אלעזרי. שלום. שלום. המרואיין האחרון, אני שמח להציג את פרופסור קולין פרייס. קולין נולד והתחנך בדרום אפריקה, עלה לארץ ב-1982, והחל לימודיו באוניברסיטת תל אביב. הוא סיים תארים ראשון ושני במחלקה לגיאופיזיקה ומדעים פלנטריים. את הדוקטורט סיים ב-93 באוניברסיטת קולומביה בניו יורק. את הפוסט-דוקטורט הוא סיים ב-95 במעבדות לורנס ליברמור בקליפורניה. מ-95 קולין חבר סגל באוניברסיטת תל אביב במחלקה לגיאופיזיקה, מדעים פלנטריים. שם קיבל פרופסורה בשנת 2003. תחום מחקרו של קולין, פיזיקה אטמוספרית, עם דגש על סופות רעמים, ברקים וגלים אלקטרומגנטיים באטמוספירה. לקולין יש כמה תחנות מדידה בנגב, במצפה רמון, בשדה בוקר, בהר אמרם, לחקר גלים טבעיים ולא טבעיים בתדרים נמוכים. בנוסף לחקר ברקים ומזג אוויר סוער, פרופסור פרייס גם חוקר ומלמד נושאים הקשורים לשינויי אקלים של כדור הארץ, כמו ההתחממות הגלובלית, אל ניניו, מדבור הארץ וכו'. רב גוני. שלום לך, קולין. טוב, אני אציג עכשיו את המראיין, את פרופסור גד גולן, גדי גולן. גדי מאחד גם את החלק האקדמי, הפן האקדמי, וגם את הפן היזמי. הוא עומד בראש המרכז למיקרו-אלקטרוניקה במכון הטכנולוגי של חולון, והוא כמו כן יזם הייטק. את כל התארים האקדמיים שלו הוא קיבל בהנדסת חשמל ואלקטרוניקה, בהתמחות של מיקרו-אלקטרוניקה. את הדוקטורט הוא סיים ב-1990 באוניברסיטת תל אביב, בפקולטה להנדסה, והוא עשה את הפוסט-דוקטורט ב-1993 ב-University College בלונדון. את דרגת הפרופסורה הוא קיבל ב-2003 במכון הטכנולוגי של חולון, וחוץ מההוראה והמחקר הוא עומד כיום בראש חברת הזנק לייצור תאי שמש על גבי יריעות פלסטיק שקופות וגמישות, ואני מתאר לעצמי שבהמשך גם זה יוסבר. תודה מוטי, תודה. הייתי מעוניין להתחיל בשיחה שלנו, ומטבע הדברים ברצוני לפנות לקולין, לפרופסור קולין פרייס, המומחה באקולוגיה, עם שאלות בסיסיות על מנת ליישר את הקו ולהכניס את הצופים לתוך עובי הקורה. קולין, בדברנו על התחממות גלובלית, רציתי לשאול אותך, בכמה התחמם כדור הארץ ב-100 השנים האחרונות, או ב-1,000 שנים האחרונות? אז קודם כל, הטמפרטורה של כדור הארץ זה מאוד יציב, מאוד יציבה, 15 מעלות צלסיוס. במשך 100-150 שנה אנחנו רואים התחממות של סדר גודל של מעלה, שנראה לא כל כך הרבה, אבל אפשר לחשוב, להשוות את זה עם הגוף של בני אדם, שהטמפרטורה של הגוף שלנו 36-37 מעלות. במעלה אחת, התחממות משמעותית לבני אדם, אנחנו במיטה, שתי מעלות אפילו בבית חולים. אז גם לכדור הארץ, התחממות של מעלה אחת זה מאוד משמעותית, ואם נסתכל על תקופת הקרח האחרון, לפני 20,000 שנה, אז הטמפרטורות היו אולי כמה מעלות יותר קריר מהיום, ואז היה קרחון של 2 קילומטר מעל צפון אמריקה, קנדה, ניו יורק סיטי, ולכן כמה מעלות זה מאוד חשוב. במשך 100 שנה, 200 שנה לפחות מעלה אחת התחממות, ואם נסתכל אחורה יותר, עד 1,000 שנה אחורה, אז רואים שהטמפרטורות של כדור הארץ היו מאוד יציבות במשך אלפי שנים, עם איזו קפיצה פתאומית באמצע המאה ה-19, שזה מאוד מתאים למהפכה התעשייתית. התחלנו פיתוח של רכבות, מכוניות, תעשיות, גידול של אוכלוסיית העולם. כל אחד התחיל להשתמש באנרגיה, ובעיקר בהתחלה השתמשנו בפחמים, דלק פוסילי,
ועם עלייה של הטמפרטורה אנחנו גם רואים עלייה של הריכוזים של גזי חממה, מה שאנחנו קוראים גזי חממה, כמו CO2, NO2, מתאן, שהם קשורים לשימוש של אנרגיה שלנו בכדור הארץ. מדוע עלייה במעלה אחת צלזיוס היא כל כך משמעותית? מה הבעייתיות של עלייה כזאת ב-150 שנה מעלה אחת צלזיוס? אנחנו יודעים שהטמפרטורות יכולות לנוע במקומות שונים על פני כדור הארץ בעשיריות מעלה, או במילי, באלפיות מעלה. מדוע מעלה אחת צלזיוס כל כך קריטית? מה הבעיה? אז בינתיים זה מה שאנחנו רואים, מעלה התחממות, ועוד פעם, הטמפרטורה, אם ניקח כל נקודה בכדור הארץ, נעשה ממוצע מהקוטב הדרומי לקו המשווה, כל שנה הטמפרטורה מאוד יציבה, 15 מעלות. אפילו שיש הבדלים גדולים בין מקום למקום וגם בין העונות, אפילו בישראל, בין קיץ וחורף, יש עשרות מעלות הבדל בין קיץ וחורף לפעמים, אבל ממוצע גלובלית, וכאן מדברים על הטמפרטורה הגלובלית של הפלנטה, זה מאוד יציב. ואין כמעט שינוי. ועוד פעם, אם מסתכלים אלפי שנים אחורה, אז היה תמיד מסביב ל-15 מעלות, ואז עוד פעם, 1850, מתחילים לראות האצה של ההתחממות, דומה לחום שיש לנו, אז יש לכדור הארץ חום, ותחזיות לעתיד זה עוד כמה מעלות, אם נמשיך בדרך שאנחנו הולכים היום, עם עלייה של גזי החממה. אז מה בכל זאת מביא לקטסטרופה הזאת, או לאיום שמדבר על המסת קרחונים? האם יש במעלה צלזיוס האחת הזאת מספיק חום כמוס כדי להיבלע בקרחונים ובאמת לשבור את הקרחונים ולהציף את כדור הארץ בנבואה האפוקליפטית שלה? עוד פעם, מעלה אחת זה ממוצע. אז אם יש ממוצע, אז יש אזורים יותר חמים ופחות חמים. דווקא באזורים הקוטביים, באזור של גרינלנד, בקוטב הצפוני והדרומי, ההתחממות זה הרבה יותר ממעלה. יכול להיות 5-6 מעלות שראינו כבר, והתחזיות זה לעשרות מעלות או 10 מעלות בתוך 100 שנה. באזורים של גרינלנד זה די קרוב במשך הקיץ ל-0 מעלות, ובשביל קרח אנחנו צריכים פשוט לעבור מעל 0, להמיס את הקרחונים בקיץ. באנטארקטיקה אנחנו הרבה מתחת לאפס, אז שם אין סיכוי בטווח הקרוב, אפילו 100 שנה, שהמסע של הקרח באנטארקטיקה. אבל בכל העולם אנחנו עם נסיגה של הקרחונים, לא רק בגרינלנד, בהרים, באלפים, באנדים, ב-99% מכל הקרחונים יש נסיגה, שזו עוד עדות להתחממות של כמה עשרות מעלות אפילו, זה מספיק להביא את הממוצע מספיק גבוה לגרום להמסע של הקרח. עכשיו, העלייה של מפלס של הים זה לא רק כתוצאה מהמסע של קרח, גם התחממות של האוקיינוסים. אנחנו יודעים שמים חמים תופסים נפח יותר גדול, אז אפילו בלי המסע של הקרחונים, עלייה של הטמפרטורה של המים, של האוקיינוס שאנחנו רואים, זה גורם לעלייה של המפלס של הים. בינתיים ראינו עלייה מהתחלת מאה ה-20 או סוף מאה ה-19, עלייה של 20 סנטימטר של מפלס הים, שגם לא נשמע הרבה, אבל התחזיות לעוד 100 שנה, לעוד אולי מטר של עלייה של מפלס הים. עלייה של מטר של מפלס הים באזורים של בנגלדש, למשל, זאת אומרת, פינוי של 17 מיליון אנשים. יש 17 מיליון אנשים שגרים בתוך המטר הראשון. במצרים, באזור של הנילוס, מה שדומה, זה גם אדמות שיש הרבה חקלאות. אז עלייה של חצי מטר או מטר זה מאוד משמעותית לחלק מהמדינות של העולם. הבנתי. בוא תכניס אותנו, קולין, בסוד. בוא תן לנו את ההסבר בכלל, את הדבר הבסיסי ביותר. קודם כל, מה הסיבה לחימום כדור הארץ? אנחנו קוראים לזה אפקט החממה. תן לנו איזה הסבר ממצא, מהי אותה חממה ומהו אפקט החממה. ספר לנו את זה בצורה בסיסית, שנוכל להבין מאין נובעת הבעיה. אז השם אפקט החממה מגיע מהחממה, שיש לנו צמחים וגידולים בתוך החממה, ובחממה יש לנו חלונות מזכוכית או מפלסטיק, שזה נותן את האנרגיה מהשמש לעבור דרך הזכוכית, דרך החלונות, מחמם את הקרקע, את הצמחים, והחום שנפלט, שזה בתחום אחר של הספקטרום, באינפרה אדום, לא מצליח לברוח החוצה דרך הזכוכית. אז אנרגיה נכנסת, אבל לא יוצאת, וזה גורם לעלייה של הטמפרטורה בתוך החממה. דומה למצב של המכונית שלנו, שאנחנו חונים בשמש ונכנסים למכונית מאוד חם בפנים.
אנרגיה מהשמש עובר דרך החלונות, מחמם את הכיסאות, החום לא יוצא החוצה. באטמוספירה יש אפקט דומה, אבל במקום זכוכיות יש גזי חממה שהם בולעים את החום שנפלט מכדור הארץ, כמו CO2, גם עדי מים. באופן טבעי, עדי מים באטמוספירה גם יש להם תפקיד לחמם את כדור הארץ, ואפילו כדאי להגיד שבלי האטמוספירה שלנו, הטמפרטורה של כדור הארץ הייתה מינוס 18 מעלות באופן ממוצע, ולא 15 מעלות, בעיקר כתוצאה מעדי מים באטמוספירה שבולעים את החום. ולכן בלי האטמוספירה, בלי החממה הטבעית, אז לא היינו יושבים פה היום. כל האוקיינוסים היו בצורה של קרח, ולא היה חיים בכדור הארץ. כתוצאה מאפקט החממה הטבעית, יש התחממות של עד 33 מעלות, ולכן יש לנו כדור הארץ נעים, ואפשר לחיות מים נוזלים בכדור הארץ. היום אנחנו מוסיפים עוד ועוד גזי חממה לאטמוספירה, כתוצאה מהשימוש באנרגיה בפלנטה, ולאט לאט, עם גידול של גזי חממה, יש עלייה של הגזים האלה, ולחידה של החום, ועלייה של טמפרטורה. ואנחנו יכולים לעשות סימולציה במודלים, ולראות שההתחממות שאנחנו רואים, את המעלה אחת ב-100-150 שנה, זה מאוד מתאים לכמות הגזי חממה שאנחנו מוסיפים לאטמוספירה. הבנתי. תן לי רגע לנסות לסכם, לראות אם אני מבין היטב את מה שאתה מסביר. אתה בעצם אומר שתופעת החממה היא בכלל לא תופעה שלילית, שהחממה היא בעצם תופעה חיובית, וייתכן שבזכותה אנחנו בכלל מתקיימים וחיים פה על, נכון. על פני האדמה. Mm-hmm. זאת אומרת, חממה בגדול היא תופעה טבעית. ולפי מה שאני מבין ממך, חממה יכולה להתקיים או בחממת הפרחים, שהיא מתקן גידול פרחים, שבו אתה רוצה למזג את הטמפרטורות, או האוטו או הבית שלנו הוא בעצם גם חממה. זאת אומרת, זה צריך להיות מבנה, שיש לו, אחד הפתחים שלו, או חלק מהפתחים שלו, שקופים או פתוחים לקרינה שמגיעה מן השמש. הקרינה הזאת היא קרינה של אורכי גל בכל הספקטרום, בכל ספקטרום התדרים. הקרינה הזאת חודרת. חלק מן האנרגיה הזאת, שהוא החלק שלא מסוגל להתחמק החוצה, זה אותו אינפרה אדום, אותו חלק מחמם, נלכד בתוך התווך. אם זה חממת פרחים, אז זה בחממה, אם זה בבית, זה בסלון, ואם זה באוטו, זה בחלל האוטו. הוא יוצר את אותו אפקט חום, ולא מסוגל לברוח החוצה. עכשיו, לפי מה שאני מבין ממך, תרומת העולם המתועס, העולם המודרני, לאפקט החממה, הוא ביצירת או בעיבוי אותו מעטה ניילון, או באותו מעטה אטמוספרי, שמונע מאותם אנרגיות חמות או קרינה אינפרה אדומה לברוח החוצה, ולכן הוא מחמם יותר ויותר את כדור הארץ. נכון, אפשר לחשוב שיש חממה עם חלון פתוח, ואנחנו סוגרים את החלונות על ידי תוספת של גזי חממה לאטמוספירה. אם סוגרים את החלונות, אז יש פחות אפשרות לחום לברוח החוצה. וזה מה שאנחנו עושים. או בצד השני, אנחנו שמים עוד כמה סמיכות על כדור הארץ. על ידי הפעילות שלנו ופליטה של גזי חממה לאטמוספירה, מוסיפים סמיכות לכדור הארץ ולא נותנים את החום לצאת לחלל. אנחנו מאבים את המעטה. Mm-hmm. הבנתי. מה התחזיות שלך, קולין? אפוקליפסה? מה התחזיות לעשורים הבאים? מה יקרה עם הטמפרטורות, עם גובה הים, עם שינויי משקעים? אז תחזיות, עוד פעם, אנחנו חייבים להשתמש במודלים, סימולציות של מחשב, להכניס שם את כל הפרמטרים שאנחנו יודעים, התהליכים הפיזיקליים, קשור לגמרי האוקיינוס, האטמוספירה, הביוספירה, ויש טווח של תחזיות לעתיד, שטמפרטורה יכול להיות עד סוף המאה הזאת, ממעלה אחד, שזה אופטימי, עד לארבע מעלות התחממות של כדור הארץ. עם ההתחממות יש שינוי בהתפלגות של גשמים, חלק מהאזורים יותר יבשים, יותר בצורת, אזורים אחרים אולי יותר גשם, יותר שיטפונות, ועלייה של מפלס הים, גם כתוצאה מהתחממות של המים וגם המסע של הקרחונים. אז כל המודלים וכל התחזיות זה לכיוון של עלייה של מפלס, יותר חם ושינוי של גשם והקצנה של מזג אוויר, של כל המחזור ההידרולוגי, הקצנה בצד אחד אם יש יותר התעדות מהאוקיינוסים, אז יש יותר עדים להיכנס לסופות וגשם יותר כבד, מעל היבשות, יותר חם אומר יותר התעדות מהפני השטח, מצמחים ויותר בצורת. אז אנחנו יכולים לראות בעתיד גם יותר עלייה בתדירות של בצורת וגם שיטפונות באזורים שונים של העולם. על זה הייתי רוצה לשאול אותך שתי שאלות.
אחד, האם התחזיות האלה, האם המודלים שאתם עושים, האקסטרפולציות האלה, החיזוי לעתיד, האם אלה אקסטרפולציות שהן נסמכות על איזה עקום ליניארי, או האם אתה יכול להקיש מן העבר על העתיד, כי סך הכל התהליך הזה הוא מאוד דינמי, ולפעמים נראה לי שהוא גם לוגריתמי, ההידרדרות היא מהירה. האם המודלים האלה, יש סוגים שונים של מודלים, או איך אתם עושים את זה? כן, אבל עוד פעם, כל מודל הוא תלוי בתנאי התחלה שלו, ואת האינפוט של המודל. אז אנחנו צריכים להניח איזשהו תרחישים לעתיד של גזי חממה בעיקר, מה יהיה הקצב גידול של CO2 באטמוספירה בעתיד, של מתאן, וזה אנחנו יודעים, אפשר להניח מה שאנחנו קוראים business as usual, שאנחנו ממשיכים קדימה כמו היום, בלי שינוי, או אפשר לקחת בחשבון קיוטו ועוד כמה הסכמים שבעוד 20 שנה יהיה פחות, או ירידה בקצב עלייה, אז לוקחים את זה בחשבון עם תרחישים שונים, ולכן יש את הטווח של התחזיות לעתיד. אבל אם אנחנו משנים משהו מאוד דרסטי, משנים את שימוש של דלק פוסילי, למשל, קשור לתוכנית שלך, עוברים לאנרגיית שמש או גרעיני, אז יהיה תרחישים אחרים. אבל בדרך כלל לוקחים את זה בחשבון ומנסים להריץ את המודלים בכיוונים שונים, ולראות כמה זה רגיש גם לתנאי התחלה. האם האירועים האחרונים בעולם, בשנים האחרונות, האם יש איזשהו קשר לאפוקליפסה הזאת? האם אפשר לומר, למשל, שהאל ניניו השתנה, או שזרם הגולף השתנה, או שחלק מהסופות, הטורנדו בארצות הברית, או השיטפונות, או רעשי האדמה, או הצונאמים, האם יכול להיות, אתה רואה איזשהו קשר, או שהדברים האלה הם חלק מהרוטינה, והאפוקליפסה הזאת, אנחנו נצפה לה בעתיד הרחוק יותר? כשמדברים על אקלים, אז מדברים על סטטיסטיקה. אז סטטיסטיקה זה אם אנחנו ניקח את העשור של שנות ה-90 לעומת ה-50, אם יש הבדל בסטטיסטיקה של סופות, שיטפונות, בצורות וכו'. אי אפשר להגיד שסופה אחת או בצורת אחת זה קשור לאפקט החממה. יכול להיות שכן, אבל אנחנו צריכים להסתכל באופן סטטיסטי. יש ויכוחים עכשיו, למשל, של ההוריקנים קטרינה וריטה, שהם היו מאוד חזקים, ובשנת 2005 היו הרבה הוריקנים באטלנטי. גם הטמפרטורות של האוקיינוסים היו מאוד חמים ב-2005, אז יש דיונים וויכוחים, יכול להיות שזה כן קשור להתחממות כדור הארץ. דברים מוזרים כמו טורנדות בלונדון לפני חודש, באמצע החורף, תקופות יבשות גם בארץ, הם יכולים להיות קשורים לאפקט החממה, והתחזיות מראות שאנחנו הולכים לכיוון הזה בכל העולם, אבל אי אפשר להגיד ספציפית שסופה אחד או שני קשור לאפקט החממה. כמובן, צונאמי ורעידת אדמה זה תופעות שהן קשורים יותר לגיאולוגיה, אינם תלויות, לא לאטמוספירה. אל ניניו זה תופעה טבעית, מחזורית, שחוזר כל כמה שנים, שזה גם משגע את המזג האוויר מסביב לכל העולם, אבל בינתיים אין עדויות שיש קשר בין התחממות של כדור הארץ ושינוי בעוצמה או בתדירות של האל ניניו. תודה, קולין. הייתי רוצה, לפני המחצית, לפנות למרואיין השני שלנו, לעמי אלעזרי, יור מילניום, עם שאלת סריקה קצרה, ואולי נמשיך איתה גם במחצית השנייה, על מאזן האנרגיה בעולם. בוא ספר לנו איפה אנחנו עומדים היום עם האנרגיה. נתחיל בפוסילית וכל החלופות. תן לנו תמונת מצב. טוב, בכללי אני אנסה גם לזכור את מאזן האנרגיה של העולם, מין איזשהו בלנס בין מקורות לשימושים, ולקשור את זה גם לנושא התוכנית כולה של ישראל בעין הסערה, והאם כל המלחמות, עוד מתקופת התנ״ך, הן באמת מלחמות על מקורות של אנרגיה ומים. מסתבר שכן. אני רוצה פשוט להזכיר לכולם, אולי להכניס טיפה יותר עניין בעניין הזה. המלחמה ב-1991, מלחמת המפרץ הראשונה, הייתה מלחמה על מקורות האנרגיה של העולם. המלחמה ב-2003, מלחמת המפרץ השנייה, הייתה על מקורות האנרגיה של העולם. המלחמה עכשיו בעיראק, ואולי המלחמה באיראן, תהיה מלחמה על מקורות האנרגיה של העולם. כל כך למה? מסתבר שאם בוחנים את מקורות האנרגיה הפוסיליים, אלה ששורפים דלק כלשהו, בשונה מהמקורות שאתה הזכרת בתחילת הדרך, פרופסור גולן. נפט, פחם, בנזין, סולר, גז, מזות. מצבם הוא כזה פחות או יותר.
על פי דעת רוב המומחים, יש לנו לא יותר מ-60 שנה של אורניום במחצבים, במקורות בעולם, לא יותר מ-65 שנה של גז טבעי, לא יותר מ-170 שנה של פחם, ולא יותר מ-40 שנה של נפט, והזכרת את זה קודם. לקשור את זה למוריין הקודם, הייתי אומר שלא נשאר לנו יותר מ-25 שנה של מזג אוויר טוב. זאת אומרת, מזג האוויר בעולם, למרות שההתחממות תסך הכל במעלה אחת, פרופסור קולין, משתולל. ואני אזכיר רק עוד תופעה אחת שאנשים לא מודעים אליה. ב-2003 מתו 13,000 איש בצרפת מגל חום פתאומי, שהפתיע אותם. זה מתקשר לכל התופעות האחרים. זאת אומרת, מאזן האנרגיה הזה שאומר שלמעשה מקורות האנרגיה הפוסיליים הרגילים שאליהם כולנו התרגלנו מדלדל והולך בצורה משמעותית, הביא את העולם למהפכה מחשבתית. אני אציב ממול זה משהו מאוד מדהים של המקורות האלטרנטיביים. ביום אחד נופלת על פני כדור הארץ אנרגיה מהשמש שהיא שווה לפי 16,000 מכל מה שעצור בכדור הארץ בכל המקורות שציינו קודם. תחשבו על זה. והשאלה היא, למה אנחנו לא עושים בזה שימוש? עובדה. נעצור בשאלה הזאת, מאחר ואנחנו חייבים עכשיו לעשות פאוזה, אנחנו נעצור לזמן קצר, ובמחצית השנייה נחזור לסיפור שלך, המאוד מעניין על כמות האנרגיה של השמש. אנחנו בזה מסיימים את המחצית הראשונה. אם חששנו מאפוקליפסה, מדבריו של פרופסור פרייס, אנחנו מקבלים אפוקליפסה שנייה מפי מר אלעזרי בנושא של תום אנרגיית הדלק. אז נקווה שנצליח לסיים את הרעיון הזה ללא האפוקליפסה. תודה לכם ונשוב אחרי ההפסקה.